צריך את השנו פוזיציה גם. רק מה, ברגע שאתם עוצרים, אפילו רק לרגע תהיו כמו נציב מלח, ואפילו תשחקו משחק שאפילו אם אתם רוצים לזוז, הכל כבד אתם לא יכולים. עכשיו, מכיוון שהשקט נמצא, הוא הכי בסיסי, ראשוני, תזהו מה לא משתנה בתוככם. שקט נוכח. עכשיו בלי להזיז את העיניים, תסתכלו פנימה לתוך החלל של הראש. זה אומר, תרגישו את החלל של הראש מבפנים. תבדקו אם בכלל יש תנועה מנטלית. ואתם חווים שקט, דממה. אז בהתחלה זה יכול להיות הבזק, או שאתם רק חווים את הדממה, בלי שום הפרעה, בלי שום תנועה. מה שלא משתנה. גם אם מופיעות תמונות מנטליות, שזה מחשבות. מחשבות מופיעות בתוך חלל של מודעות. המודעות מודעת לעצמה, וזה אתם. ידיעה עצמית זה לדעת את עצמך כעצמך. לא במחשבה. אז כאשר המחשבה מופיעה, אל תתקעו עם תשומת הלב על המחשבה, תביטו דרכה, כי היא שקופה. לפעמים שהעיניים פקוחות, יותר קל לזהות בהתחלה. לפעמים לא. אין לזה כללים. אל תנסו לחפש עם המחשבה את הדממה, כי המחשבה נעה בתוך הדממה. ברגע שהמחשבה
משלימה את עצמה ונעלמת, הדממה שזה אתם נשארת. במידה ומחשבה מופיעה והיא גונבת את תשומת הלב, תזהו שהיא דמיונית. אפשר לשאול אם המחשבה היא אמיתית. יש לראות בתוך כל אחד. תבדילו עכשיו בין החוויה שהיא ממשית לבין מחשבה שהיא תמונה מנטלית דמיונית. אין מחשבה שהיא ממשית. עוד פעם, להבדיל בין החוויה, לא חוויית המחשבה, חוויה בשדה של הגוף או מעבר, חוויה של שקט ומחשבה שמופיעה בתוך השדה של עצמכם. שאחד במה חודרת לכל פינה בתודעה.
מאירה את עצמה בכל מחשבה שמופיעה. ואז למחשבה עצמה אין נוכחות אמיתית משל עצמה. תבחנו את זה בתוככם. על ידי ראייה, לא על ידי הפעלת תנועה מנטלית במחשבה. תחושו איך מחשבה מופיעה על גביכם או בפניכם ואתם לא מופיעים ונעלמים. אתם תמיד נמצאים ללא תנועה, נוכחים, שקטים. תחוש את הנוכחות מחוץ לגוף, בתוך הגוף. רק על ידי שימת לב, בלי לחפש, בלי לעורר תנועה מנטלית. יש איזה דמיון, תשאלו מי מדמיין. ותבחנו האם מי שאתם בחוויה דמיוני או חוויה ממשית.
לשאול את השאלה כשאין מחשבה מה נמצא. תביטו לתוך השאלה כשהשאלה משלימה את עצמה. אם אין תשובה מנטלית, תישארו מאורגנים על מה שנמצא. תביטו לתוך הדממה. נוכחות שקטה. חיות שלא משתנה. נמצאת מעבר לכל מחשבה.
תשומת הלב בשלווה. תחושת שלווה, חוויה שלא זזה, לא משתנה, תמיד נמצאת מעבר או לפני כל מחשבה. אם אתם חווים את עצמכם מלאות גמורה, כשמופיעה מחשבה, אתם יכולים פשוט לשאול מי אני, ותנו לשאלה להתמוסס לתוך עצמכם. תאפשרו לזה להתמוסס.